תקרית הסמלה השקופה של רוני סופרסטאר ממשיכה לעורר הדים. סופרסטאר הגיע למסיבת יום ההולדת של עידן יניב, ולא שמה לב שהסמלה שלה שקופה לגמרי. לאחר שפורסמו התמונות, הגיבה הסטארית בפייסבוק וטענה שהפלאשים של הצלמים הם שגרמו לסמלה להפוך לשקופה. מסקנה, שמודדים בבית לפני המראה לבקש ממישהו שייתן כמה פלאשים לבדיקה. טייקון המלונות דוד פטל השיק בסוף השבוע את מלון העסקים לאונרדו בוטיק שברמת החייל, שנבנה בהשקעה של $40 מיליון. לאירוע החגיגי הגיעו מיטב הסלבס בלבוש הולם במיוחד. הגיעו שירז טל, מיטל דוהן, דידי הררי, ג'ודי ניר מוזס וסילבן שלום, מאיה בוסקילה וגם פבלו רוזנברג שהרגיש בבית. מלון מדהים, מקסים, חבל שהוא כאילו לאנשי עסקים ואני כידוע לכם לא איש עסקים, אבל זה של חבר טוב שלי, אז נראה לי אני אבוא להתפנק פה מדי פעם כשהוא יסכים וירשה. אז פעם לא היה לנו מה לעשות אחרי צילומים וזה, היום יש ברגל מגיעים, לוקחים סוויטה ונרדמים כמו כוכבי רוק עד הבוקר הבא. אם בזמן האחרון הבחנתם באומנים מרכיבים משקפיים גדולים במיוחד, לא טעיתם. מדובר בפרויקט מרכיבים של הצלמת דפנה טלמון, שרכשה זוג גדול במיוחד, וכשאנשים ביקשו למדוד, דפנה החלה לצלם, וכך נוצרה התערוכה שהושקעה השבוע. בין המרכיבים אביב גפן, יהודה לוי, אלון אבוטבול, עידן אלתרמן, רון חולדאי, רומי אבולעפיה, יאיר לפיד, מרינה מקסימיליאן בלומין ועוד ועוד. ואיך הרגישה היוצרת כשביקשה מכל כך הרבה סלבס להצטלם? תראה, בהתחלה קצת התביישתי, אבל אני לא נוטה להיות ביישנית. והסיפור מאחורי המשקפיים והרעיון כולו רתם את כולם, החל מלורי אנדרסון, רון חולדאי, שר החינוך, ויש המון הנאה מאחורי הצילומים ומאחורי הפרויקט, פלוס תרומה לנזקקים, אז כאילו כולם שם. החורף מגיע ואיתו השקות הנעליים הרבות. כוכבים רבים הגיעו לחנות ניינוס בתל אביב לרכוש זוג בהנחת סלבס, ובין היתר מצאנו את נטע גרצי ולירז שרחי, גיא טראוב וטל טלמון, יובל שרף, לירון וייסמן, גלית גיאת, וגם פליטי הישרדות למיניהם.